תארו לכם שבעוד כמה שעות הפארק הזה יהפוך למועדון לילה. ומה עם מספרה? שבערב היא בכלל סטודיו ליוגה. והייתם מאמינים שהחנות הזאת יכולה להפוך לפאב? Back to Business, הריאליטי שירעיד את עולם העסקים. הפורמט היחידי בו שני עסקים מעולמות שונים יהפכו לעסק היברידי אחד שיפעל באותו המקום. בכל פרק שלושת המומחים שלנו יצוותו שני בעלי עסקים אשר יעברו תהליך מקצועי, כלכלי ורגשי. דובי פרנסס, איש עסקים ויזם שיעזור למשתתפים להתנהל כלכלית. רותי ברודו, מסעדנית, אשת עסקים והבעלים של קבוצת המסעדות R2M, שתייעץ להם כיצד לנהל את העסק בצורה הטובה ביותר. אלברט אסקולה, אדריכל בעל רזומה עשיר שיעצב את בית העסק ההיברידי מחדש. בעלי העסקים ייבחרו מתוך מספר משתתפים שיציגו את החזון שלהם. הם ילמדו לעבוד ביחד, יתמודדו עם אתגרים שונים, ובליווי המומחים יעברו מייקובר עסקי ועיצובי, שבסופו יהפכו לעסק היברידי משותף. יהיו משברים, יהיו הצלחות, אבל מה שבטוח, החיים שלהם הולכים להשתנות. שלושה מומחים, שני עסקים, מקום אחד. Back to Business,